נפתח טיפה את התמונה ונראה שמעבר למקרים הבודדים שעליהם דיברנו, מדובר בתופעה שהגיעה לשיא לא רק בשבועות האחרונים עם פלמחים והגז, אלא בכלל בשנתיים שלוש האחרונות, שהאמירה היא חד וחלק ברורה והיא האשמה כלפינו, האנשים שיושבים בכלי התקשורת המסורתיים וקובעים את סדר היום. והאשמה אומרת ככה, אתם מדברים על נושאים שאתם חושבים שלדעתכם הם מעניינים, ביבי אמר לאובמה, אובמה אמר לביבי, הרבה חדשות מדיניות, דברים שלא באופן ישיר, מיידי, יומיומי, משפיעים על החיים של כולנו, ואנחנו ברשת רוצים לגבש סדר יום אחר לחלוטין. סדר יום שהוא חברתי, סדר יום שנמדד עד כמה הדברים האלה משפיעים על החיים שלנו ביומיום. וכדי להמחיש לכם את העניין הזה, אז אני הבאתי שלוש דוגמאות, באמת אקראיות, אבל נורא נורא מספרות את הסיפור שמתרחש ברשת. שלוש דוגמאות ממאבקים חברתיים שכמעט לא הגיעו לכלי התקשורת, או שהגיעו באיחור רב, הנה הם לפניכם. התרגלנו להיות שקופות, למהר בין המטלות הרבות, מבלי להשמיע את קולנו. ככל שנחשפנו ליותר אנשים שהעזו להראות לנו שניתן לשבור את מעגל הקבלנות. בן גוריון, עובדי קבלן, זה לא מסתדר. טוב, עכשיו בואו נתחיל לדבר על הבעיות, כי עד עכשיו הכל היה טוב ויפה, העם קם ומתקומם, אבל יש כמה בעיות עם הדברים האלה. קודם כל, הם מטיפים הרבה להתאגדות, והם בעצמם, האיגודים בינם לבין עצמם, והמטרות בינם לבין עצמם, יש פעמים שהם עצמם לא מצליחים להתאגד, ואפילו יש קצת דם רע וקצת קנאה וקצת זה על חשבון זה. אז המטרה עכשיו הכוללת היא לנסות למצוא דרך באמת לאגד את כל הפטריות האלה שצצות באינטרנט בנושא המאבקים החברתיים, ובהקשר הזה ראוי לציין שני גופים. קודם כל, הגוף שאת התמונות שאנחנו רואים כרגע, זה הטלוויזיה החברתית. דיברנו עליה כאן בעבר, גוף מאוד חשוב שממש פתח מהדורת חדשות משלו באינטרנט, שמדברת אך ורק על הנושאים האלה החשובים לדעתו. והאתר השני, אתר מאוד מעניין שלא דיברנו עליו ועד היום, הוא אתר הזה שאתם רואים, אתר שנקרא שאוט. מה התמונה בארצות הברית? אני חושב שאתה הבאת לנו פעם את הארגון העיתונות האלטרנטיבית שנועם צ'ומסקי, ידידנו, נכון, נכון, נכון. היה אחד מהרוח החיה של ההתארגנות הזאת. נכון, צריך לומר שבחול זה נושא בעיקר אופי פוליטי ופחות אופי חברתי. הטענה הרווחת היא שהבעיה במדינת ישראל, שמדינת ישראל כל כך עסוקה בבעיות ביטחוניות, פוליטיות, ששאר הדברים נזנחים, בעוד שבחול יחסית יש מודעות ברמת התפקוד היומיומית, ולכן הרשת לא נדרשת לתת את המענה הזה לחסך באותם אי-תפוקות שלטוניות, נקרא לזה. טוב, מי יעשה מזה את הכסף? זה אנחנו עוד לא יודעים, אבל מתחילים כבר לנקר בעיקר ברמה המסחרית. חברות מסחריות שרואות את דפוסי העבודה האלה ואומרים, בואו נעתיק את זה גם לרמה של פרסום. אני רוצה לסיים בכל זאת בחיוך, דיברנו על מחאות שהולכות והופכות להיות קטנות.